החבר'ה שלי בישראל אומרים שאני מאחים לטיני, גם אני באתי מארגנטינה. אצלנו בבואנוס איירס אני החלפתי בחורות כמו גרביים, פעם בחצי שנה. אבל בארץ זה הולך לי משהו פנטסטי. אני אומר לכולם שאני בן דוד של מריו קמפס. אבל האמת שאני הולך לפי הפינקס. יש לי פינקס, שם כתוב כל הדברים שגבר צריך בשביל איך להגיע שבחורה תהיה מבסוטה ממך חלס. אני אקרא לכם כמה ראשי תיבות מהפינקס. ראשי תיבה א', חיזור. חיזור. לזכור בקשר לחיזור. כל אישה רוצה גוד טיים. אישה בלי גוד טיים זה כמו תשבץ בלי מאוזן. על גוד טיים בפרק הבא. בפרק הבא, גוד טיים. איך אתה מתחיל עם האובייקט? הנה, איילה, הכרתי אותה באוטובוס. מה אני עשיתי באוטובוס? רק רגע, נסעתי לציפורה. בקיצור, אני ניגשתי לאיילה ושאלתי אותה, תגידי, בובלה, אני לא מכיר אותך מאיזה מיטה? הבדיחה מאוד מצחה בעיניה, למה היא לא מבינה עברית? אז כל הדרך אנחנו המשכנו ככה לשוחח בשפה שאני לא מבין, והיא ענתה לי בשפה שהיא לא מבינה. הייתה שיחה מאוד מעניינת, לא חשוב, כשניגעתי לביתה של איילה, תפסתי מיד שהיה לה בחורה מביתו. שלושה חדרי שינה, עול, מטבח, מעלי, טלפון, פינוי באוקטובר. בחורה נדר. ואז אני עשיתי לה גוד טיים. בשביל לחמם אותה, קודם כל אני הרבבתי איזה שתייה, לבן עם יוגורט. ככה קצת שמתי פלפל שחור וגבינה להגיש קר. ואחר כך בשביל האווירה, שמנו תקליט רומנטי, פסטיבל שירי ילדים. ואני הזמנתי אותה לרקוד, התחלנו לרקוד, אלוהים שלי, רציתי שתדע מה שקורה עם איילה, לא חשוב, העיקר, זה לא היה, זה לא היה, אני יודע, אני יודע. אבל בסיס של הערב אני נפלתי בפח, אוי, איילה, איילה, הלוואי באיילה. איילה, איילה, לא איילה. לא, לא, אי אפשר להגיד שאיילה הייתה לגמרי שטוחה, לא, לא, איילה גיבנת. אבל בתור מושכת איילה הייתה דוחה. טוב, בשביל לברוח מאיילה, אני אמרתי לה שאני קוקסינל. אז היא אמרה, זה בסדר, גם אני. המוסר השכל של האקסידנט הזה, לא כדאי לבן אדם לעשות מין אם הוא לא יודע מה המין של הבן אדם השני. הפרק הבא זה על לשמור על הסטייל. לשמור על הסטייל, אתה צריך לזכור, אתה בסטייל צריך תמיד לצאת עם רק בחורות פרסט קלאס. אני לא מתכוון בחורות פרסט קלאס, זה כיתה א', כן? זה בצורת, לא. פרסט קלאס גדולות. מה שקוראים שופרה דה שפה. זה ברור, משפט למדתי בארץ. דוקמה, אתם יודעים ממי למשל אני יצאתי? אתם שמעתם על מיסט יוניברסיטי רמור? יצאתי עם העוזרת שלה. זה צריך לדעת, אבל מה, היא לא הייתה כל כך אינטליגנטית, קצת פרימיטיבית, לא אינטליגנציה ולא... פעם אני הבאתי לה פרח, אכלה אותו. היא לא בחורה, לא השכלה. גם כן בחורה צריכה להיות חתיכה. למה בחורה חתיכה לדוגמה, רק רגע פרדו. ז'קלין, בבקשה, ז'קלין בבקשה. 90-60-90. לא, זה טלפון, זה לא זה. אמרתי לך, יהיה פה. לא, סליחה, המידות שלה זה 120. יש עוד 121, אני לא יודע מאיפה זה בא. זה עמודי שלמה. אני הכרתי אותה באופרה. אופרה, מה אני עשיתי באופרה? חמור, מה אני עשיתי באופרה? לא יודע מה עשיתי באופרה. בקיצור, בחושך אני מסתכל לה בתוך העיניים, תפסתי לה את הזרוע, התחלתי ללטף, אמרתי לה, תגידי לי, בובלה, זה פרבת מינק או פרבת שואל? אז היא אמרה, חמור, זה השרות שלי. מסכנה, סעירה, לעזאזל, לא חשוב. מוסר ההשכל של הפרק הזה, אם אדם נופל ממיטה באמצע הלילה, סימן שהלך לישון עם שמנה. הפרק הבא זה חשוב, זה הסיביון של הזכויות של האישה. לא תאמינו רבותיי, אבל גם אישה זה בן אדם. אתם צריכים לזכור, תן לאישה הרגשה שהיא אישה משוחררת. דוגמה, בבקשה, פעם הייתה לי חברה, אישה משוחררת, על תנאי. רצחה את בעלה, שחררו אותה, על תנאי, לא חשוב. אמרתי לה, סולומונה, קראו לה שושי, אבל אני תמיד באתי, אמרתי לה סולומונה. סולומונה, תראי, את תעשי אצלי מה שאת רוצה. את רוצה לעשות ספונג'ה, את תעשי ספונג'ה. את רוצה לשטוף כלים, תשטפי כלים. את לא רוצה לעשות עבודות בית, אני אוריד אותך לכביש, מה שאת רוצה.
הייתה לי, היה לי את ההסכם ג'נטלמני, באמת, בחורה בנדרת. פעם בשבוע הסכם ככה, פעם בשבוע היא יוצאת עם החברה שלה, פעם בשבוע אני יוצא עם החברה שלה. הסכם, הסכם. עכשיו, אם אתם תבצעו לסיכום מה שאתם למדתם אצלי בתיאוריה, אתם תעברו את הטסט אצל הבחורה פעם הראשונה. כמובן, צריך עוד כמה דברים קטנים בשביל להצליח, כמו למשל להיות חכם, יפה, עשיר, גבוה, מהנדס, אבל זה לא חשוב. לסיום, מוסר השכלי של כל הפנקס זה לזכור. בחורה זה כמו תשבץ. אתה מתחיל מאונח ותמיד גומר מאוזן. תודה רבה.